הדובונים החמודים יחד גרים משחקים הצטרפו אל הדובונים אוהבים זה זה אוהבים הדובונים הם ניקורה ברי קוקו בונה דוני הם כאן הניפו את המפרס הראשי! מה אתה קורא, ברי? אני קורא ספר על פיראטים. קישרו את חבל המפרס! לקשור את מה? חבל המפרס! או, חבל המפרס, כמובן! או, נכון שזה מלהיב להיות פיראט! או, אני אוהב לקרוא, אבל לפעמים אני חושב שיהיה נהדר לעשות משהו נועז ומסוכן. או, ברי, אני חושבת שלא היית נהנה כל כך להיות פיראט. תארו לכם, למצוא אי בודד ומפה שבה כתוב כאן קבור האוצר. לשוט בים הגדול בחברת צוות שודדים אכזרי. לקבור את האוצר ולזרוק את השבויים לים. או, ספלאש! זה יהיה גדול. אתם מקשיבים? נקבור אוצר בגינה. אחר כך נתחפש לפיראטים ונפליג בספינה שלנו לאי בודד לחפש אותו. כן, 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 אנחנו פיראטים ויש לנו ספינת פיראטים שמתנוסס עליה דגל עם גומפולת. כל זה נחמד מאוד, אבל ממה נבנה לנו ספינה? כן, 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 אני יודע. אפשר להפוך את המחסן לספינה. כן, מבריק, דוני. ובטח נוכל למצוא שם המון אוצרות. הניפו את המפרס הראשי. ברי! ברי, ברי, ברי. אנחנו הולכים להתחפש לפיראטים ואחר כך לקבור את האוצר. אוצר, אה? אין דבר שרב חובל שחור פרווה אוהב יותר מאוצר. מוטב שתאמר לי היכן הוא קבור, או שאשליך אותך לים, אותך ואת הטוקי שלך. ממש נכנסת לתפקיד, ברי. רב חובל שחור פרווה, פיראט מרושע. אני יודע, אני יודע. אתה תוכל להיות הפיראט הרע, ואנחנו הפיראטים הטובים, ואתה תגנוב את האוצר שלנו. אספר לכולם. עוד נתראה. זהו, האוצר קבור. איך הספינה? כמעט מוכנה להפלגה. מלאכית? עבודה טובה, מלאכית? אנחנו נוציא אותו אחר כך, כן? מובן שכן. אבל איך נדע למצוא אותו? אני אצייר מפה שתראה בדיוק איכן האוצר קבור. מלאך? זאת תהיה הסירה שלנו כשנפליג לחוף לחפש את האוצר. זה יהיה הסיפון? ואני הנווטת גורה. תנחשו מה אני אהיה. זה ניחוש די קשה. נער סיפון. לא, הטבח כמובן בונה. ואת רב החובל, כי זה היה הרעיון שלך. רב חובל גדול. אני אהיה נער הסיפון, בובי הקטן, וזה הטוקי שלי, ואני הכי צעיר בצוות. והכי אמיץ. כן. והכי אמיץ. אני לא פוחד מכלום, אפילו לא מ... רב חובל שחור פרווה! רב חובל שחור פרווה! אימת יורדי הים! שודד וגנב! הפיראט האכזר והמרושע ביותר שאי פעם נולד! שימו לב צוות! אנחנו חייבים להשגיח על רב חובל שחור פרווה ולדאוג שלא יגנוב את האוצר שלנו! לגבי האוצר שלנו, רב חובל, את בטוחה שאת זוכרת היכן הוא? כמובן, בובי הקטן! וכל שעלינו לעשות הוא לצייר מפה. מנסים לנצח את רב חובל שחור פרווה, אני שומע ספינה מתקרבת, וספינה זה אומר רק דבר אחד. אוצר, חברים, אוצר!
כמעט סיימתי את מפת האוצר. שמור עליה מכל משמר, מלאך. איננו רוצים ששום, שום שודד ים אכזר ימצא את האוצר היקר שלנו. או רב חובל, שחור פרווה. הנה, קחי את הטלסקופ, נווטת גורה, בדקי את השטח. צלי בשר לארוחת ערב, מלאכים. מצוין, עכשיו צריך לסמן איקס במקום שבו קבור האוצר. פה? או שזה היה שם? לא, חשבתי שאמרת שאת זוכרת איפה זה. נכון, זה היה כאן. ספינה קטנה לפנינו. הגענו אל ספינת האויב, חברים. או, לא, זה הוא, שחור פרווה, אימת יורדי הים. בדיוק כך, מלאכים. ועכשיו אקח ברשותכם את מפת האוצר. נעקוב אחריך, שחור פרווה, לעולם לא תמצא את האוצר. לא תעקבו אחריי, ניקבתי את הסירה שלכם. מה הוא עשה לה? ניקב בחור. הנה האי. ועכשיו אל האוצר. לעזאזל, האיקס נמרח. בזמן שאיש לא הסתכל, סתם נער הסיפון האמיץ את החור בסירה ויצא בעקבות רב חובל שחור פרווה הנורא. אני אמצא את האוצר הזה. לעזאזל, אין כאן כלום. אני בא לתפוס אותך, שחור פרווה. הנער הזה, חזור אחורה. האם הוא קף בתנינים מסוכנים שיתרפו אותך? אני לא פוחד ממך, שחור פרווה, ולא מתנינים מסוכנים. איפה בובי הקטן? אני חושש שהוא נפל מהסיפון וטבע. לא, לא, הוא לא טבע. הוא תפס את רב חובל שחור פרווה והוא מחזיר אותו אל הספינה. כולם מחאו כפיים לנער הסיפון האמיץ שלנו. היי! לעזאזל! טוב, מצאנו שברים של קד ישן. הרבה אבנים. עוד אחת מעצמות של פרד. אבל לא את האוצר. אנסה עוד פעם אחת. זה היה משחק מצוין, אפילו שלא מצאנו את האוצר. זה היה המשחק הכי טוב ששיחקתי אי פעם. גם אני. הנה הוא, שלם לגמרי. היי! יהלומים נוצצים, פנינים יקרות ומטבעות זהב. כל הכבוד, בונה.